למרבה הפלא, אחד הדברים המשמעותיים שאני לומד מחטא האדם וחווה בגן עדן, זה שהיה מוכרח המציאות. נכון, זה נשמע מוזר, כי הנחת היסוד היא שאנחנו אמורים ומחויבים לעשות טוב, וככה צריך להיות החיים, ונפילות וחטאים וכישלונות זה דבר נורא ואיום. לכאורה זה מה שמלמד אותנו חטא גן עדן. אבל מה דעתכם להביט על הסיפור כמו שהצעתי במשפט הפתיחה? שיש משהו בסיפור גן עדן והנפילה של האדם שהיא מחויבת המציאות. היא זאת שביגרה אותו. היא זאת, הנפילה הזאת, שנתנה לו את הדעת, טוב ורע. היא זאת שהובילה אותו מחוץ לבועת גן עדן, שהיא כל כך אהובה עלינו במחשבה הרומנטית עליה, לחיות חיים ממשיים בעולם הזה. אז אני רוצה לקחת את התובנה הזאת ולומר את זה גם עלינו. אנחנו לא אמורים ליפול. אנחנו לא אמורים לחטוא. אנחנו לא אמורים להיכשל. אבל נפילה, חטא וכישלון הם חלק מהחיים שלנו. אנחנו לא רוצים אותם. הם מכאיבים לנו. אני רוצה שזה יכאיב לי. אני בטח לא רוצה להיות אדיש ואפתי לנפילות של החיים. אבל זה חלק מהחיים. וזה חלק מהחיים הרוחניים שלנו. אם נפלתי, קמתי. ומלמד רבי נחמן מברסלב, אם עסק שמיים, שם אתה. כלומר, אם את מצליחה בחיים הרוחניים שלך, ואתה מטפס בסולם, הקדוש ברוך הוא עוד רחוק. לעומת זאת, ואציע שאול, הנקה. ודווקא במקומות של הנפילה, התחושה היא לא שהקדוש ברוך הוא זרק אותי והתרחק ממני, אלא ואציע שאול, הנקה. כי לכל מקום שנפלת לשם, נמצא איתך השם יתברך, ואמור לתת לנו כוחות להתעלות ולהתגבר. כמו המשלים הכי פשוטים, על שבר ביד או ברגל, שמקום החיבור הולך ומתחזק. זה בדיוק זה. אנחנו מחזיקים בארון, לפי המסורת המדרשית, גם את הלוחות השלמים, הלוחות השניים שניתנו מסיני, אבל גם את הלוחות השבורים. יש שבר, והנה חטא שני מאוד משמעותי. בנוסף לחטא גן עדן, חטא העגל. נורא והיום. עצוב מאוד. עם ישראל לדורותיו משלם על זה מחיר. אבל הוא מוכרח היה להיות. והלוחות נשברו. ואנחנו ממשיכים, על פי המדרש, לסחוב גם את הלוחות השבורים. ונדמה לי שזה המבט שאני גם רוצה לאמץ על החיים האישיים שלי. יש כישלונות. יש נפילות. יש חטאים, אני מצטער עליהם. אני לא הייתי רוצה שהם יעשו, אבל הם נעשו כחלק מהיותי אדם, כחלק מהיותי מורכב מיצר טוב ויצר רע, כחלק מההתמודדות האינסופית בין הכוחות השונים שלי. אבל מה שלמדתי מהמסורת היא לא ליפול לייאוש, זה מה שבאמת היצר הרע רוצה. לא רק מספיק שנפלת, אלא גם שתתייאשי ותרגישי שאין לך סיכוי, אז לא להירתע, אוקיי, מצמיחה חדשה, ודווקא מתוך השבר, עם תפילה, עם אמונה, עם מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. וכמו שהקדוש ברוך הוא שב ומאמין לי בכל יום, גם אני רוצה להמשיך ולהאמין בעצמי שאני יכול, ואני אתגבר, ודווקא הנפילה והשבר, הם אלה שיכולים לתת לי את הקפיצה הגדולה לחיים טובים יותר, נכונים יותר, עד הפעם הבאה. והפעם הבאה שיהיה כישלון, אנחנו נעבור את אותה חוויה. והעיקר לא להתייאש, והעיקר באמת להאמין שדווקא מתוך המקומות הקשים, אנחנו נצמח, נתבגר, נתגבר, ונהיה טובים וראויים יותר.